אז קצת ככה על ההיסטוריה, אני, הדבר האחרון שחשבתי, אם הייתם שואלים אותי כסטודנט, מה אני אהיה עוד 20 או 30 שנה, זה שוטר או מפכ"ל, זה הדבר האחרון שהיה אצלי ברשימה. אני הלכתי ללמוד משפטים, והתוכנית המקורית שלי הייתה להיות להיות, להיות עורך דין פלילי, שזה מאוד עניין אותי, ו... כל מה שקשור בעניין ואני הדוגמה לזה שהמציאות חזקה מכל דמיון. באמת החיידק, אני חושב של השירות הציבורי בכלל, אבל של השירות במשטרה בפרט, נדבקתי בו בתקופה שהייתי תובע משטרתי כמתמחה, כשאני חשבתי שאני אסיים את ההתמחות ואני חוזר לאזרחות. ועד היום אני ממשיך בהתמחות הזו בתוך המשטרה. החיידק הזה, ברגע שאתה נדבק בו, לפחות מהזווית שלי, הוא משהו שאתה לא משתחרר ממנו.